שלום, דני בן יצחק מאתר benigorn.tv. נמצא כאן, אנחנו ממשיכים במבחן מספר 1, שאלה מספר 2 בתטרדר ABCD, המקצועות AB, AC ו-AD ניצבים זה לזה. אני רואה ש-AD, AC ו-AB הם ניצבים. אני לעצמי, אני כבר אסמן שזו זווית ישרה, נניח שגם זו זווית ישרה, והזווית האחרונה זו גם כן ישרה. מסמן לי כדי לדעת שבעצם איזה שלשה של כולם מאונחים זה לזה. נסמן AB וקטור שווה ל-U, מסומן, AC שווה ל-V, AD שווה ל-W, נתון אורכי הוקטורים. הנקודה X נמצאת על הפאה BCD, כך שהוקטור AX ששווה ל-AU ועוד BV ועוד CW ניצב למישור הפאה. אני אנסה לסמן לכם שזה ניצב, סימנתי כאן איזה סימון, אבל אני מקווה שזה יהיה ברור לכם שזה כאן מאונח. אוקיי, באלף אנחנו צריכים למצוא את A, B ו-C. עכשיו מה שנעשה זה יהיה כזה דבר, אנחנו ננסה להשתמש בכל הכלים שעומדים לרשותנו ונבנה כמה משוואות. בדרך כלל אם יש לנו כאן 3, אז כנראה יהיו לנו 3 משוואות עם 3 נעלמים. נראה מה קורה. קודם כל, הדבר הכי משמעותי בתרגיל הזה, לפחות לפי דעתי, שאתם תצטרכו לזכור כאן איזה משפט שרוב התלמידים שוכחים, ואני אכתוב לכם איפה זה נמצא. אני אכתוב הקדמה קודם כל. AX היה ניצב למישור הפאה. BCD, ולכן לפי התנאי שנקודה נמצאת על פאה של טטרדר, אקבל A ועוד B ועוד C שווה ל-1. עכשיו מאוד חשוב, התנאי הזה נמצא בספר של בני גורן, אני אכתוב לכם איפה, בספר ג'1, אתם תוכלו למצוא את זה בעמוד 333, אני מקווה שאני מדייק. יש לנו את התנאי הזה. בעצם אם הוקטור הזה מכוון לנו ככה ש-X נמצאת בדיוק על הפאה הזו, אז A ועוד B ועוד C במצב הזה יהיה צריך להיות שווה ל-1. אז זו המשוואה הראשונה שאנחנו בעצם נוכל להשתמש בה. נכתוב שזה 1. עכשיו בואו ננסה להבין מה קורה עם שאר הדברים. אם כל דבר ניצב, אז אפשר בעצם לבנות כאן כל מיני משוואות. נניח אני יכול להגיד ש-AX מאונח ל-BD, AX מאונח ל-CD, AX מאונח ל-BC, כל אחד מה שהוא ירצה. ואחר כך לציין כל אחד מהוקטורים האלה ולהכפיל בעצם במכפלת נקודה פשוטה. אז בואו נראה. קודם כל, משוואה 2, נבחר נניח את וקטור AX כפול, נניח את BD ניקח בתור התחלה, ואנחנו יודעים שאם הם מאונחים, אז זה אמור לצאת לי שווה ל-0. עכשיו, מה שאני אעשה במקביל, זה כבר עכשיו אני אגיד מה BD יהיה שווה, בואו נשים לב, אני יוצא מנקודה B, ואני מנסה להגיע ל-D. אז אני אומר כאן אני הולך נגד U, אז זה מינוס U ועוד W. אז הנה יש לי את BD. עכשיו משוואה נוספת שאני תכף אכתוב אותה גם כן. נניח אני אקח את AX כפול, כל אחד יכול לבחור לו איזה משהו, אנחנו בסך הכל צריכים משוואות שיעזרו לנו לפתור. אפשר לקחת את AX כפול BC נניח, או AX כפול כל דבר אחר.
לא כל דבר אחר, כל דבר שמאונח כמובן שיהיה משמעותי. נראה מה זה BC. BC שלי אני רואה זה מינוס U ועוד V. אוקיי, זה הכיוון הבא. עכשיו מי שרוצה לפשט את זה ולקחת עוד משוואה, אז הוא יכול גם לקחת עוד משוואה, אבל אפשר להתחיל לראות אם יש לנו כאן נתונים משמעותיים שאפשר להתחיל לחשב. עכשיו מה שאני יודע שאם הניצבים, כי בעצם שלושת הניצבים האלה הם נתונים, אני יודע ש-U כפול V יהיה שווה ל-U כפול W, ויהיה שווה ל-V כפול W, ושלושתם בעצם יהיו שווים ל-0. בסוגריים, כי הם ניצבים. יודעים וקטורים ניצבים, מכפלת הנקודה שלהם שווה ל-0, אז ככה אני כותב את זה. עכשיו אני אנסה לחלץ מכאן איזה משהו, בואו נראה מה קורה. משוואה 2 נראה מה נותנת לי כרגע. AX, אני יודע שזה AU, נכתוב את זה ככה, AU ועוד BV ועוד CW, כפול. במקום BD אני אכתוב מינוס U ועוד W, וזה אמור להיות שווה ל-0, אני אפשט את זה. מה שאני מקבל זה יהיה כזה דבר. בעצם כל מכפלה שיש בה זוגות של וקטורים שונים, הופכת ל-0, ומה שאפשר לכפול, אני בדרך כלל בראש אומר את זה, אני כופל רק בזה, כל השאר מתאפסים. את BV אין לי במה לכפול ככה שהוא לא יתאפס, ו-CW עם W אני יכול לכפול. כל השאר יהיו אפסים, אז אני אפילו לא כותב את זה. AU כפול מינוס U זה מינוס AU בריבוע, ובעצם U בריבוע זה מצב שהופך להיות אורך הוקטור בריבוע, אז אפשר אפילו כבר לכתוב את זה ככה עם הגודל המוחלט. ועוד C של W בריבוע, וזה אמור להיות שווה ל-0. עכשיו בואו נשים לב מה נתון לנו כאן. אני יודע ש-AD שהוא בעצם W יהיה שווה לשורש 6, AC זה V ו-AB זה U. אוקיי? אנחנו צריכים את U. U בריבוע זה בעצם 3. אז יש לי כאן מינוס A כפול 3. ועוד C כפול, בואו נראה מה זה W בריבוע, יוצא לי 6. עכשיו מה שאני מקבל, אני יכול לחלץ את אחד הפרמטרים האלה, אני מקבל כזה דבר, ש-6C שווה ל-3A. ואז מיידית אני יודע שיש כאן קשר בין A ל-C, A שווה ל-2C'ים. זה קשר שהוא ראשון שאני אוכל מיד להיעזר בו, אבל אני כבר אסמן לי אותו. עכשיו בואו נראה מה יש לי בסעיף 3, במשוואה 3 יותר נכון. משוואה 3 AX אני גם כן כותב אותו דבר, AU ועוד BV ועוד CW, כפול BC זה מינוס U ועוד V. ואז כשאני אכפול אני מקבל כאן מינוס AU בריבוע, ועוד BV בריבוע. וכל זה שווה ל-0. עכשיו בואו נראה, U אמרנו שזה שורש 3 האורך שלו, אז אנחנו נאמר כאן שזה יוצא 3. אחר כך נוסיף את הפרמטרים. ו-V זה בעצם שורש 2 האורך שלו, אז זה יהפוך להיות ל-2.
מכאן מה שאני מקבל זה בעצם ששני B שווים אני אעביר לצד השני, זה בעצם 3A, ואם אני רוצה הכל להפוך ל-C, אז אני אכתוב שזה שווה בעצם ל-3 כפול 2C, שזה למעשה שווה ל-6C. אני אחלק פה ב-2, אני מקבל ש-B שווה ל-3C. אוקיי, עכשיו אני יכול לחזור למשוואה אחת. אמרנו ש-A ועוד B ועוד C שווה ל-1, ואז אני יודע שאם A ועוד B ועוד C שווים ל-1, זה גורר לי, במקום A אני אכתוב עכשיו 2C, במקום B אני כותב 3C, ובמקום C אני רושם C כמובן, ויצא לי 1. אז יש לי 6C שווה ל-1, מכאן אני יודע ישירות ש-C שווה ל-6, ומפה יש לנו את המשחק של כל הפרמטרים אחורה. זה פרמטר ראשון, B שווה ל-3C, נכתוב 3 כפול 6 כבר, זה יוצא לי חצי, ו-A שווה ל-2C, אז זה יוצא לי A שווה לשליש. זה היה החלק הראשון, לגלות את A, B ו-C. בסעיף ב' יש לנו חשב את הזווית שבין המישור BCD למישור ABC. בואו נראה BCD. BCD, תשימו לב, זה בעצם הפה הזאת, BCD, ו-ABC זה בעצם הבסיס. עכשיו מה שאני שם לב זה שיש לי כאן את AX, וקטור AX הוא נורמל למישור הזה, ויש לי כאן את הוקטור של AD שהוא נורמל בעצם ל-ABC. בעצם כשיש לנו מצב כזה ואנחנו רוצים זווית בין מישורים, עדיף להסתכל על הנורמלים שלהם ולמצוא את הזווית ביניהם. יהיה קצת יותר פשוט, אני מקווה שיש לי כאן מספיק מקום. אני אכתוב לכם הסבר, ב', כדי לחשב את הזווית בין המישורים, אחשב את הזווית בין הנורמלים למישורים. אז קודם כל אני יכול לכתוב קוסינוס אלפא. אני יודע שהחישוב שאני צריך לעשות זה יהיה הוקטור הנורמלי AX שאמרנו, כפול הוקטור הנורמלי AD, וחלקי האורכים שלהם. עכשיו לזה אנחנו צריך לעשות איזו עבודה, מה שאני ממליץ לכם לעשות את החישובים בצד, ולראות מה קורה. אז בואו נשים לב קודם כל, וקטור AX. AX זה הביטוי הזה, אז בעצם אנחנו נעשה לו בריבוע, נכתוב את זה כאן, AX אורך, נכתוב בהתחלה בריבוע, יהיה לי יותר קל. אז יש לנו, אנחנו יודעים קודם כל את ה-ABC, אולי כדאי לכתוב את זה מסודר קודם כל. AX שווה לשליש כפול U, ועוד ה-B שלנו זה חצי כפול V, ועוד שישית כפול W. ואז כשאני מעלה בריבוע, אז אני לוקח כל חלק, כל רכיב בעצמו בריבוע, אז יוצא לי שליש U בריבוע, ועוד חצי V
בריבוע, ועוד שישית W, גם כן בסוגריים בריבוע. אז בואו נראה, יוצא לי כאן שליש U בריבוע, לא שליש, סליחה, תשיעית U בריבוע, ועוד רבע V בריבוע, ו1 חלקי 36 W בריבוע. עכשיו נשים לב למה שנתון לו בהתחלה לגבי האורכים. שוב, U זה בעצם שורש 3, נעלה בריבוע זה 3, תשיעית כפול 3 זה יוצא לי שליש, ועוד רבע כפול V בריבוע, V זה שורש 2, שורש 2 בריבוע זה 2, ואז 2 כפול רבע זה יוצא לי חצי, והאחרון W בריבוע זה 6, כפול 1 חלקי 36 זה יוצא לי שישית. פה אני מזהה שזה בעצם 6 שישיות, אז זה יוצא שלם. אז מכאן אני יודע שבעצם האורך של AX הוא בעצם 1, וקטור יחידה. לגבי AD, אני יודע שהאורך של AD בעצם היה כבר נתון. AD שווה ל-W, האורך של W זה בעצם שורש 6. עכשיו בואו נראה מה יש לנו כאן בנוסף. נחשב את AX כפול AD. שליש U ועוד חצי V ועוד שישית W. כל זה כפול AD. AD היה W. קבל כאן שהכל נופל חוץ מהשישית W בריבוע. כמו שאנחנו יודעים, W הוא שורש 6, ואז שורש 6 בריבוע זה 6 כפול שישית, זה גם כן יוצא לנו 1. אוקיי, אז בסך הכל אני רואה שמה שקיבלנו זה שהקוסינוס אלפא שווה ל-1 חלקי 1 כפול שורש 6, שזה שורש 6. אז מכאן אני יכול להגיד, זה כאן היה חישובי ביניים. חישובים. אני מקבל שאלפא שווה ל... ניקח מחשבון. נחשב 1 חלקי שורש 6. ואחר כך שיפט קוסינוס. לא לחצתי טוב, עוד פעם. 1 חלקי שורש, לא, עוד פעם. שכחתי פה שווה, ואז שיפט קוסינוס, 65.905. אז זה קודם כל הזווית בסעיף ב'. בג' מבקשים לחשב את הזווית שבין הישר AB, AB זה U, למישור BCD. אוקיי. אני שם לב שבעצם במצב הזה אני אוהב לדמיין קודם כל את הקטע הזה, ואז אני יודע הם מבקשים ממני את הזווית שבין המישור למקצוע, בואו נאמר, אם זה היה ככה, אם הייתי מסובב את זה, את הזווית הזו. מה שאני אעשה במקום זה, אני אמצא תחילה את הזווית בין הנורמל ל-U, סמן את זה נניח בצהוב, את הזווית הזו, ואז אני חושב 90 פחות ואני אגלה את הקטע הזה, את הזווית הזו, סמן אותה בבטא. זה עוד בטא וזה יהיה 90 פחות בטא. עכשיו נפתח דף חדש ונכתוב את זה מסודר. אז הנה, יש לנו את הסרטוט, אז אני אכתוב עכשיו תחילה חשב. את הזווית בין AB
לנורמל, למישור, שהוא AX. גם כן באופן דומה, נכתוב, אסמן זווית זאת בבטא, אסמן את הזווית בבטא, ואז אנחנו יודעים שקוסינוס, אפשר לקרוא לזה גם XAB מי שרוצה, קוסינוס בטא שווה וקטור AX כפול וקטור AB חלקי האורכים שלהם. עכשיו את האורך של AX כבר חישבנו, ואת הוקטור השני יש לנו כבר, אז נותר רק לחשב את המונה כאן. בואו נראה, AX כפול AB שווה, נזכר מה זה היה AX, AX בעצם כל הביטוי הזה, נשתדל להעתיק אותו, כפול AB, AB זה U. פה אני רואה שכחתי קו קטן, אולי אפשר לסמן אותו גם על הדרך. שימו לב להבדל בין וקטור לבין סתם W, יש הבדל כלשהו, נראה לי שגם פה פספסתי איפשהו. יכול להיות שפספסתי איפשהו גם כן, הנה, בדיוק ב-W הזה. זכרתי לרגע. טוב, אז כאן זה מה שיוצא לנו, זה בעצם שליש U בריבוע. כש-U שוב אנחנו יודעים אותו כאן מלמעלה, זה שורש 3. אז שורש 3 בריבוע זה 3, זה יוצא לי שליש כפול 3, שזה 1. מה אני יודע כאן? זה בעצם יצא לי 1 חלקי, AX אמרנו כבר שזה 1, ו-AB זה שורש 3. אז מכאן אני יכול לחשב עכשיו את בטא. אחד חלקי שורש של 3, ואז שיפט קוסינוס. יוצא לי 54 נקודה, נניח נעגל את זה ל-736. הזווית המבוקשת היא, שימו לב, זווית ABX, ואנחנו יודעים שהיא בעצם שווה ל-90 מעלות פחות 54.736. $35.264. נמסגר את זה ככה לסיום ונשים לב שיש לנו פתרון מלא של השאלה הזו. אז זהו לסיום ככה, אם כולכם הבנתם והכל ברור, אני אשמח אם אתם תיכנסו לאתר benigorן.tv, הוספתי לכם במיוחד כאן את שאלון 807, מבחן המתכונת יהיה כאן, כל השאלות כאן באופן מסודר, אנחנו נשמח אם תלחצו על כפתור השיתוף וגם על לייק בפייסבוק, אנחנו רואים שכבר מספר הלייקים כאן גדלים, אנחנו נשמח לראות אם אתם ממשיכים גם לשתף ולכתוב לנו המלצות ותגובות חיוביות, אנחנו נשמח מאוד תמיד לראות את זה. שיהיה לכם בהצלחה בהמשך, להתראות.